תחום השעונים החכמים הולך וגדל בתקופה האחרונה. חברות רבות הצהירו כי הן הולכות להוציא שעונים חכמים מתוצרתן, כך שהשוק רק ילך ויגדל. אז לפני שהמבול יגיע, לקחנו שעון אחד ומיוחד של חברת איימרוץ' האיטלקית, מבוסס אנדרואיד כמובן, ובחנו מה אנחנו הולכים לראות בתקופה הקרובה. ונתחיל עם פתיחת קופסה, זו האריזה המרובעת של השעון. כבר נוכל לראות אותו לפנינו, שים אותו בצד, על מנת שנוכל להראות לכם בעצם מה מגיע איתו, מלבד החוברת. בעצם זהו הכבל המרכזי שדרכו גם נטען וגם נחבר למחשב, נבצע את כל העדכונים. שאתם יכולים לראות זה חיבור 3.5 מילימטר, אותו חיבור שמשמש גם לאוזניות. נוציא כעת את השעון. כאן לראות, השעון אינו קטן במיוחד, אבל גם אינו מאוד גדול. גודלו של המסך הוא 1.5 אינץ', מעט יותר קטן מזה של סמסונג, ברזולוציה של 240x240, כך שהוא יחסית מספק איכות טובה. אתם יכולים להתרשם מגודלו על הזרוע. מבחינת חיבורים וממשקים, אז בדופן השמאלית יש לנו את יציאת האוזניות 3.5 מילימטר, שגם משמשת להטענה וחיבור למחשב. בדופן הימנית יש לנו את כפתור כיבוי והדלקה, ומשני צידיו רמקולים סטריאופונים, אינם חזקים במיוחד. מבחינת המערכת, זוהי האנדרואיד בגרסה קצת יותר ישנה, יחד עם מעבד עצמאי וזיכרון 128 מגבייט רם, יחד עם 4 ג'יגבייט לאחסון, וסוללה שאמורה להספיק ליום שלם. וכאן לפנינו ניתן גם לראות את הממשק. בעצם יש לנו בחלק המרכזי את השעון, גרירה שמאלה יש לנו, מציע לנו את שיחות האחרונות שלנו, וגרירה ימינה בחזרה על הממשק. בחלק התחתון יש מספר אייקונים שניתן להחלפה ולשימוש, עד 3, ויש לנו את בר ההתראות עם גישה מהירה להגדרות ולעוצמת השמע של המכשיר, וגרירה נוספת מצד ימין לשמאל. פתחנו בעצם את כל האפליקציות הקיימות כאן בתוך השעון. נציין רק כי השעון מתחבר למכשיר בתקשורת בלוטות, וגם תקשורת הרשת מתבצעת דרך הבלוטות אחת לכמה זמן שנגדיר, כך שהוא מסתנכן כל פעם ומוריד את הנתונים הדרושים לו. הדבר המרכזי הוא כמובן החייגן, מבינו נוכל לחייג, לקבל התראות על שיחות נכנסות. נוכל לדבר דרך הטלפון, זה לא מצב אידיאלי ולא נוח, אבל כן נוכל לענות לשיחה, לחייג מפה ולהחזיק את הטלפון ביד, או לחבר כמובן אוזניית בלוטות. הוא גם כן מציג לנו את כל אנשי הקשר, הוא יודע להסתנכן לאנשי קשר שלנו בספר הטלפונים, וכן להציג מועדפים. יש לנו גם כאן את ממשק ההודעות, בעצם ה-SMS'ים שאנחנו מקבלים. לא ניתן לענות, ניתן רק להציג אותם כהודעה כתובה. נפתח הודעה לדוגמה. ניתן לראות שכתב הוא כן קרי יחסית, ניתן לראות מה כתוב, אבל לא ניתן להגיב. מלבד הדברים הבסיסיים הללו, ישנם אוסף אפליקציות, ישנה חנות iMarket, חנות אפליקציות ייעודית, שבה מספר עשרות אפליקציות שמאפשרות לנו בעצם להתעדכן, לצפות במזג האוויר. כבר נראה לכם לדוגמה את הפייסבוק, כרגע אנחנו באפליקציית מזג האוויר. בפייסבוק דרך השעון ניתן להתעדכן בסטטוסים שונים, רק לצפות כמובן בצורה מאוד בסיסית, לא ניתן להגיב, וכן ניתן להתעדכן אם רוצים בקלות ובמהירות. באותו אופן יש גם אפליקציה לטוויטר למי שחובב את הרשת הזאת. יש לנו גם את גלרת התמונות שמסתנכרנת עם המכשיר, ניתן לצפות בתמונות שונות שצילמנו. לא ניתן לבצע זום מולטי-טאץ', אבל כן יש זום, כפתורי זום בחלק התחתון. האפליקציה השימושית נוספת זה I'm Sport. בעצם למי שנוהג לעשות כושר, ריצות והליכות,
יכולה כאן לתת לנו נתונים מלאים על הריצה, זמנים וקלוריות שנשרפו בצורה קלה ונוחה. והאפליקציה האחרונה שנראה לכם היא I'm Player, אפליקציית מוזיקה להפעלת שירים, שירות מהמכשיר, מהזיכרון הפנימי שלו. ניתן להזין דרך אוזניות או דרך אוזניות בלוטות אלחוטיות. זהו, זו הייתה סקירה על המכשיר ה-iMatch, השעון החכם. בעצם נותן לנו קצת התרשמות ראשונית ממה שאנחנו יכולים לראות מחברות אחרות כמו סמסונג וסוני. בעצם נותן לנו את האפשרות להתעדכן ולקבל מידע, לא ממש לעשות הרבה, אבל זה בסופו של דבר השימוש של השעונים החכמים האלה. השעון הזה ספציפית קצת יקר מהתחום שהיינו משלמים עליו, ואנחנו מניחים שככל שההיצע יגדל, כך גם המחיר ירד, אך האם אתם זקוקים לו, זה אתם צריכים לשאול את עצמכם. אז עד כאן הסקירה שלנו, תודה שצפיתם, להתראות.